שלום, קוראים לי הדס. אני מתנדבת באלווין ישראל. בהכשרתי אני חשבת שכר. הסרטון הזה נעשה עבורכם כחלק מפעילות מכון ההדרכה של אלווין ישראל. בסרטון נלמד איך נראה תלוש השכר שלנו. מצד ימין למעלה נראה את שם החברה ותיק הניקויים שלה. מתחתיו את שם העובד, תעודת הזהות שלו, מספר העובד, תאריך תחילת העבודה וחשבון הבנק. מתחתיו המשכורת. משכורת היא שעתית, שעה, מחיר שעה וכמות השעות שהוא עבד, ולזה נוספות שעות נוספות, שעות חג, שעות 125 ושעות 200% שהם ימי שבת. כל זה מסתכם לשכר ברוטו. לשכר הברוטו יש ניקויים, ביטוח לאומי, מס בריאות ולפעמים גם מס הכנסה. סך הכל ניקויי חובה, וזו משכורת הנטו שתוכנס לחשבון הבנק שלנו. ועכשיו נראה תלוש של משכורת חודשית, ונחזור שוב על שם החברה, תיק ניקויים, שם העובד, תעודת הזהות שלו, מספר העובד, תאריך תחילת עבודה וכמובן חשבון הבנק. פה יש משכורת חודשית, 1, זו משרה מלאה. לזה נוספות הנסיעות, סך הכל ברוטו. ניקויי חובה, ביטוח לאומי, מס בריאות, ניקוי לפנסיה ומס הכנסה. סך הכל ניקויי חובה. וזה שכר הנטו שהולך לבנק. עכשיו נעבור לשכר מינימום מותאם. התלוש למעלה אותו דבר, שם החברה, שם העובד, תעודת זהות, תאריך תחילת עבודה וחשבון הבנק. השכר מורכב מ-22.8 שקל שכר מינימום מותאם כפול כמות השעות שעבדו. במידה ויש שעות נוספות 125%, המחיר לשעה הוא 28.50 שקל. בואו נראה כמה דברים. נקודות הזיכוי הם פה 2.75. כל תושב ישראל מקבל 2.25 נקודות. אישה עוד חצי נקודה, סך הכל 2.75. בסופו זה גורם למס הכנסה מופחת. אם עובד בשתי עבודות, יש לערוך תיאום מס במס הכנסה. במקרה זה, זו משרה יחידה, לכן רשום לא. השכר ברוטו בניכוי הניכויים שהם ביטוח לאומי ומס בריאות, וזה השכר נטו, שאותו אנחנו מעבירים לבנק. יש לנו גם חופש, הבראה ומחלה. יש צבירה של חופש, הבראה ומחלה על פי ותק, כמות ימים בשנה על פי חוק מדינה, צו הרחבה. עובד משרה חלקית מקבל את ימי הצבירה החלקית לפי משרתו. אז מה למדנו היום על תלוש השכר? ראינו בתלוש שם החברה, פרטי העובד, ותק העובד במקום העבודה. ראינו את פרטי הבנק, שכר לשעה, שכר חודשי, שכר שעות נוספות. ראינו תשלום על נסיעות, ניקויים מהשכר שהם ביטוח לאומי, מס הכנסה, הפרשה לפנסיה ומס בריאות, ואז שכר הנטו לבנק. הזכרנו ימי מחלה, ימי חופשה, דמי הבראה,
דיברנו על עובד שעתי, עובד משרה חלקית, עובד משרה מלאה. עובד משרה חלקית או שעתית, ימי חופשה, ימי מחלה או דמי הבראה יחסית למשרה שלו. תודה על ההקשבה.